כל ה... אני מתנצלת על הנביחות של הכלבה הכנענית המאוד מקומית שלי. אני אעשה את זה מהר. אני רק רציתי לומר שאני מאוד מודה לחוקרת התרבות שמתארחת אצלנו, טל שטרנגס, שבאמת היה לה את הוויז'ן ואת היוזמה, לקחת את הנושא של נדודים 2021 ולדבר באמת על סוגיות פילוסופיות, שאולי לחלק מכם היה קשה בשיעור הקודם, כפי שסיפרתם לי, אבל נעמי גבעון אמרה לי, מספיק שאנחנו תפסנו כמה טיפות וכמה רסיסים של רעיונות כל כך מרעננים בכל הסוגיה שאנחנו שווים ומנתחים אותה ומרגישים אותה. והיום יש לנו סוגיה של הבית, שזה בעצם הליבה של נושא הנדודים. אנחנו נשוב ונחזור אל הנושא, אל הסוגיה הזאת בעוד שבועיים בשיחה שתהיה לנו עם א' בית יהושע, בעקבות ספרו הבת היחידה. אני מאוד מקווה שכולכם תצטרפו למפגש, אנחנו נעשה אותו יחד עם השחקנית ליאורה ריבלין, שגם תקריא קטעים מהספר היפה, וכהקדמה באמת, וכתוספת לכל מה שהיה לנו עד עכשיו, המסע של הנודדים, היום יש לנו אורח שאני מאוד מתרגשת, אדריכל צבי הקר, שיושב בברלין, וטל הגיע לביתו, והם שניהם בבית של צבי, שרק לפי החלון נראה לי שזה בית מאוד יפה. הם ידברו באמת על הסוגיה של הבית, על הבעיה של הבית. אתם, אני חושבת שרבים מהתלמידים כאן יודעים מי הוא צבי עקר, יש לנו כמה מבנים שאי אפשר לזכור את ארץ ישראל בלעדיהם, כמו למשל הבניין העירייה בבת ים כמובן, מוזיאון הפלמ"ח, והרבה מאוד, השכונה שעכשיו שכחתי את שמה בירושלים, רמת פולין בירושלים, וכמובן בטכניון יש מבנה, ועוד מבנים קנונים רבים נוספים, אבל צבי חולק, שהיה גר ברמת גן, גר בברלין, ומאוד חשוב לי להבין את כל הסוגיה דווקא של אדריכל ישראלי כל כך, שחי בברלין וברמת גן. ואני מקווה שהשיחה היום ביניכם, טל וצבי, תיתן לנו משהו להבין באמת את הסוגיה הזאת. לא הייתי קוראת לה הבעיה, אבל את הסוגיה הזאת של הבית. אז תודה, ואני חוזרת למיוט, ואני מאחלת לכולנו הנאה מרובה. אוקיי, אז תודה עידית וערב טוב. אני רוצה להגיד כמה דברים ממש מהר לפני שאני מתחילה בקשר אחרי השבוע שעבר. אם מישהו יש לו שאלה או מתקשה לעקוב או משהו לא ברור, אני יותר מאשמח להבהיר ולהסביר ולהתעכב על כל דבר. אתם מוזמנים לכתוב לעידית בצ'אט, או אני לא יודעת איך זה עובד, ובכל מקרה יהיה זמן בסוף, אני מקווה, גם לשאלות. ובמילה אני רוצה רק להסביר את המהלך הכללי והחלוקה הזאת לבעיות, ולהגיד שוב שמדובר באיזשהו כותרת שהיא בין הפואטי לפרובוקטיבי, זאת אומרת, זה לא איזושהי תזה. אלא זה יותר ניסיון לבדוק את השאלה הזאת של מה זה אומנות ישראל מחוץ לישראל, וספציפית בגרמניה ובברלין. וזה מה שאני, ובשבוע שעבר דיברתי על זהות, זאת אומרת על אומנים, ועל איך הם מתייחסים לדבר הזה, וזהו. והיום, הערב, אנחנו נתייחס לבעיה השנייה, שהיא הבעיה של הבית, לפי הקשת המופרכת הזאת שאני מציעה. אז באמת עידית כבר הזכירה, אני
מאוד בבזק רוצה רק לציין את כמה אסוציאציות או כמה הקשרים של המילה הזאת. הבית הלאומי, הצהרת בלפור ואחרי זה הכרזת העצמאות של ישראל מדברים על בית לאומי, כן? שזה לא בדיוק מינוח ממדעי המדינה. יש כמובן את הר הבית ואת בית המקדש, ויש בהקשר הזה את הסלוגן של חברת התעופה הלאומית או הלאומית לשעבר הכי בבית בעולם, ויש את האכסניה הזאת שבה אנחנו כרגע נמצאים שהיא הבית לאומנות ישראלית. כל אלה הם כולם בתים, כן? אבל אני חשבתי הערב לדבר על הבית במובן הכי קונקרטי שאפשר לדבר עליו, ועם בונה בתים מאוד קונקרטי. ואני מאוד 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 שמחה שצבי הסכים לדבר איתי היום. אני תכננתי את זה לא יודעת עד כמה כולם, מה רמת ההיכרות עם העבודה של צבי בישראל ומחוץ לישראל, ולכן תכננתי קודם להציג כמה מהדברים ואחרי זה לדבר איתו על הדברים, ובין לבין אולי גם לשאול אותו כמה שאלות. אז נתחיל. אני אתחיל במוטו או איזה ציטוט של צבי שקראתי באיזשהו מקום, שהוא אמר שהוא כבר 40 שנה בעקביות בונה בניגוד לרצון של הלקוחות שלו. ואני חושבת וזה אחד הדברים שתמיד מעוררים בי השראה כשאני בהשתאות בכל מפגש איתו, זה ומפגש גם עם עם העבודות שלו, זאת אומרת עם הבניינים, זה ש יש איזה באמת איזה מצד אחד שחרור ומצד שני איזה התעקשות כאילו למצוא את את הצורה שמבקשת, זאת אומרת כאילו זה לא הוא עצמו הבונה, אלא הוא בעצם באיזשהו תפקיד של מוביל או של מיילדת או של כאילו לבניין או לעבודה יש את הנססיטיז שלה שהיא דורשת אותה וצריך למצוא זמן ולהתעמק כדי להגיע אליה. צבי הגיע לישראל כסטודנט כבר, ועשה את המעבר מישראל לברלין בשנות ה-90, אחרי כמה עשורים בהם הוא פעל, בהם הוא היה מאוד בולט מצד אחד, ומצד שני תמיד איזשהו מקרה ייחודי. אני מקווה שתסכים איתי להגדרה הזאת. וכאילו אם אנחנו מדברים על ישראל וגרמניה, אז בעצם לא ישראל ולא גרמניה, זאת אומרת, יש איזה משהו, בעיקר בדיעבד, שמסתכלים עליו שהוא באמת קשור לאיזשהו, לנוודות אולי, או לאיזשהו משהו שלאו דווקא קשור למקום מסוים. כן, תכף אני רוצה להתחיל לדבר על העבודות. אוקיי, אז הקריירה
אני אגיד שצבי נולד בקרקוב ב-1931, ואחרי המלחמה הוא למד אדריכלות בהתחלה בקרקוב, ואחרי זה בחיפה בטכניון, אצל האדריכל אלפרד נוימן, ויחד עם נוימן ואלדר שרון הם הקימו חברה ב-1959, המשרד. הקריירה שלו כאדריכל התחילה עם בניין שהיה לאיקוני, בית העירייה לעיר החדשה אז בת ים, שהשלושה תכננו. על מתווה מרובע, הבניין נטול החלונות הזה בצורה של מין פירמידה הפוכה עם שלוש קומות, ניצב באלכסון. ונצבע בצבעים ביזנטיים, כחול, אדום וזהב. על הגג שלו הוצבו ארבעה... ארובות? ארובות. מבני, קונסטרוקציות. ארובות יפה. כן, רבי פאות שהכניסו אוויר ואור גם, נכון? לאולם המרכזי. שבעצם פתחו את הבניין או חיברו את הבניין לים ולסביבה שלו. כשמסתכלים על הצילום הזה, או צילומים מהתקופה שבה הוא נבנה, אז המבנה נראה כמו, בעיניי לפחות, כמו איזו ספינת חלל כזאת בדיונה. ממש כמו איזה מדע בדיוני. הוא נבנה כדי, הוא נבנה בכוונה לגלם ציטוט של הקר, דימוי סמלי לדורות הבאים, ובכל מקרה לגלם דמוקרטיה עירונית, דמוקרטיה מוניציפלית, והוא נבנה ככה שהוא ישרת, המחשבה הייתה שהוא ישרת את הציבור כשם שהוא, זאת אומרת, אפילו אולי יותר ממה שאת ה, את הפקידים שעובדים בו. ומתוך זה, כל המשרדים שנבנו בפרימטר שלו, פנו אל כיכר, אל איזה אטריום, איזה חצר פנימית כזאת. הדבר הזה מאוד לא, ככל הידוע לי, מאוד לא מצא חן ולא לא עבד טוב, ההיעדר ההיררכיה הזאת, והחשיפה הזאת של העובדים, לציבור, והמבנה נזנח ככל הידוע לי. אבל הוא הפך לציון דרך בתולדות הייצוב של מבנים ציבוריים בישראל. בעיקר, וזה נכון באופן כללי גם לגבי שאר המבנים שעברתי עליהם פה ביעף, בשל האלטרנטיבה שהוא הציב לקופסאות בטון המלבניות שאפיינו את האדריכלות בשנים הראשונות של ישראל. הדבר הזה שהמבנה אמור לשרת את את הציבור, זה דבר שחוזר בארכיטקטורה של צבי הקר, בבניין שנדבר עליו עוד מעט, שהוא בנה בברלין, גם, זאת אומרת, באופן דומה לזה שבית העירייה צריך לשרת את האזרחים, ככה בית ספר צריך לשרת את הילדים, וכן הלאה. הרבה מהפרויקטים של הקר בישראל האלה, התבססו על תכנון מודולרי שמורכב מיחידות רב-פעוניות או פוליהדריות, כלומר מין מבנים, יחידות מודולריות שחוזרות על עצמן. הם כללו כפר עבור פליטים ערבים ליד ירושלים, כפר נופש וקלאב מד באכזיב, ואת בד אחד, בית ספר לקצונה של צהל בנגב, ואת הבית כנסת המדהים בעיניי, של הבסיס הצבאי.
התנועה הזאת, זאת אומרת, אפשר להגיד שזה היה חלק מתנועה או מקבוצה של אדריכלות ניסיונית בישראל, שכאמור אמירה את הגריד המלבני הדומיננטי, או את הקובייה, את הדומיננטיות של הקובייה המלבנית, שהייתה מאוד אופיינית בבנייה עד אז בישראל, בבנייה של יחידות כאלה, ובנייה של בניינים שהם בעצם איזשהו מטריקס, ויותר ויותר הופכים להיות סביבה, או לא, לא, לא בניין יחידי מבודד. זה היה גם בדיאלוג או בקשור לדברים של אחרים שקרו בעולם, וגם מזכיר את את הבנייה של בקמינסטר פולר בארצות הברית, עם הכיפות הגיאודסיות שלו וכו'. וגם קולגה של יקר או חבר, לפחות גם יליד, גם מחיפה, ההביטט של משה ספטי במונטריאול ב-1967, גם קשור לדבר הזה של בנייה של בעצם של תאי מגורים שהם מונחים אחד על השני, לאיזה מבנה אחד, מבנה על שעשוי מיחידות נפרדות. זאת הייתה גישה ניסיונית, קשה להאמין היום, שהייתה לה השפעה גדולה בישראל אחרי 67, כך לפחות טוען צבי אפרת בספר שלו, האנציקלופדי, על הבנייה בישראל, הפרויקט הישראלי, שבו לעקר יש יותר מ-20 אזכורים. יותר מ-20 מה? אזכורים. רוצה להגיד שהוא היה בולט בעשייה שלו. כן, על הבנייה, אני מדברת עד שנות ה-70, לפני שנות ה-80. אבל מה זה 20, מה זה משנה? אנחנו לא שומעים את צבי. מה? לא, נדמה לי שמות. לא, שאתה מוזכר 20 פעמים בספר של צבי אפרת. אבל שהוא רק עד, לדעתי עד 72, הפרויקט הישראלי. אחד המאפיינים הוא, כמו שאמרתי, שלא מדובר במבנה אחד, אלא באיזושהי סביבה או איזשהו קומפלקס או מקבץ של יחידות, וזה דבר שנראה שהוא, איך הוא ממשיך ומתפתח בהמשך של העבודה של צבי. לבניין, זאת אומרת, משהו שבעצם חותר נגד הדבר הזה של בניין יחיד ומבודד, ויותר לכיוון של בניין כסביבה בעצם, וגם פחות דבר שיש לו פסאדה ושמסתכלים עליו, אלא יותר דבר שחווים אותו, שעוברים בו, שנעטפים על ידו. אני רוצה להראות קטע מהרצאה שצבי נתן ב-1977. אולי אני אגיד בקצרה מה התמונות האלה שעברתי עליהן במהירות, או אתה תגיד. זה הבית כנסת בבה"ד 1 בנגב, שנבנה בסוף שנות ה-60. זה כתוב בעצם. עוד עבר תיכון באקסיז. כן, שהיה קצר ימים, נכון? הוא נהרס. מועדון הים התיכון והאכזיב שכבר לא קיים, נכון. הוא היה, כמה זמן הוא היה קיים? הרבה שנים. כן? כבר ב-77 בהרצאה אתה אומר שהוא כבר לא קיים בכל אופן. אז לא הרבה באמת, אוקיי. לא נכון, היה קיים.
אוקיי, אז אז אולי אני טועה. הבניין של על שם דנציגר בטכניון מפורסם בפני עצמו, והסיפור של אקר איתו מפורסם, אבל אנחנו לא ניכנס אליו. אוי, למה זה קופץ? דווקא סיפור מעניין, למה לא להיכנס אליו? אתה רוצה? אוקיי, בוא ניכנס אליו. אז בוא נספר את הסיפור של הבניין בטכניון, שיכול להמחיש את מה שאמרתי קודם על על ההתעקשות על זה שלבניין יש לו איזו צורה הכרחית. במה את מתכוונת? על הטכניון, על סיפור של מה ש... תספרי? אני לא רוצה לספר. אני, יש לי דברים אחרים, טכנולוגיה, אבל אתה יכול לספר? לא, פשוט... הם שומעים? היה סכסוך בין טכניון ובין איך לגמור את הבניין. וכי תוצאה מזה הייתי צריך לעלות על הגג ולשבור 32 חלונות מנת שאי אפשר יהיה לגמור את העבודה כמו שלא רציתי. אז זה בקיצור. אבל הסיפור היה מפורסם מאוד. בשנת 66, כן. 966. כן. עיתונות הייתה מלאה. כן. שנה שלמה. כן. עד המשפט. מי ניצח בסוף? לא, כולם הפסידו. אוקיי. אני לא הבנתי על, אם את יכולה לחזור, מה היה הסכסוך בגג, שהוא היה צריך לסגור את החלונות? מי דרש שיסגרו את החלונות? את הבנת? התכנון היה של חלונות שמחדירים אור בלתי ישיר לפנים. כן. מעבדה. כן. צורת האור, טיב האור היה חשוב. הטכניון החליט לפשט את החלונות האלה ולהרכיב חלונות פשוטים. והקבלן צלצל עליי ואמר שקיבל הוראה ובעוד יומיים להרכיב כבר חלונות פשוטים מאוד. אז יומיים האלה הספיקו בשביל לעלות בלילה על הגג ולכופף את כל המסגרות של החלונות על מנת שאי אפשר להרכיב חלונות שלא רציתי אותה. אבל זה דרש אחר כך עורך דין ומשטרה. היה משפט אחר. טוב, קשה מאוד לשמוע את צבי, אבל מה שמדהים, אני כן הייתי מקווה שתוכלי אולי להסביר שבאמת סכסוך כזה, אין הרבה סכסוכים כאלו מפורסמים, אולי יש לנו פה כמה אדריכלים בקהל, בתלמידים, סכסוך כזה גדול בנושא אדריכלות שנשאר כל כך הרבה שנים, אבל מאחר וקצת קשה להקשיב, כי צבי מדבר יותר חלש ורחוק מהמיקרו, אז בואי נמשיך, אולי את רצית להראות את הסרט, איזשהו סרט על צבי, נכון? כן, אני רציתי להראות... אוקיי, אז בואו נראה אותו. קטע, לדעתי, קטע שמסכם את הסקירה ההיסטורית המאוד מאוד מאוד מאוד, מאוד מהירה הזאת, של הרצאה של צבי נתן ב-77 בסי-ארק בדרום קליפורניה, בזמן שהוא היה מרצה אורח בטקסס, והוא מציג את את החקירה הזאת של צורות גיאומטריות בארכיטקטורה, ואת השיטות החדשות יחסית של ספייס פאקינג, אני לא יודעת מה, איך לתרגם את זה לעברית, וגם את המקורות השראה שלו, ואת זה שארכיטקטורה היא לא רק גיאומטריה. אז אני אראה את זה. לא שלא תקפוץ פרסומת עכשיו. אוקיי. Shots of the same
Club Mediterranean, the kind of geometry and different materials which you use together, transparent and opaque, and the kind of relation between the old architecture and... רגע, שנייה, ננסה. למה לא רואים? יש רק סאונד. כן? שנייה. לא, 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 יש וידאו, רגע. רגע, שנייה. אותך לא שומעים ואת זה לא רואים. אתם רואים? עידית? כן, כן, רואים. עכשיו רואים, כן. וגם שומעים? לא, לא שומעים. מה זה הדבר הזה? was added into the old village. נחזירה אחורה. אז תשים מההתחלה. כן. איך זה היה? לא נשמע. Of I believe 16 years ago, which the wood and straw was not existing, but even in this cheap material you can see the difference probably of using wood or using straw in different shapes. Sitting with some friends and discussing, you know, always the everybody. So I don't know if the other speakers will accept the transparent and opaque. הוא מדבר על הקלאב מד באחזיב, אוקיי? And the kind of relation between the old architecture and the existing new forms which were added later. Now you can see in the background the Club Mediterranean we built was added into the old village of Arab village which was existing there but which was partially destroyed and uninhabited, but we had a kind of understanding that we should come with some different forms and not the forms which were existed already on the spot, not to come with the forms which will be like copying of the existing forms, but new forms which can play together and can stay different, independent. Now on the other side you can see the kind of geometry which is probably very has something to do with the place we are working, the place around us, and it comes from Spain, but it's a kind of geometry developed by the Arabs, which were both great artists and both great mathematicians. And what we might be doing, it's making this kind of geometry, but in space, in not in two-dimensional patterns, but still architecture is a arrangement of units, is a pattern, it is a three-dimensional pattern, so there is a kind of relation between them. And one cannot be completely unrelated to what is going around. So I mean, when I speak about polyhedric architecture, I have to say that I am a part of certain culture which was interested in geometry, which was interested in ornamentation, which is geometrical, and which tradition is still there, because those buildings, those objects of art
are there, are part of our culture, whether they have been done exactly in the place I am living or whether they have been done far away, but still they belong to some culture, Muslim, Mediterranean culture, and probably not the same kind which Le Corbusier picked up and for whom a special kind of Mediterranean architecture. אני לא רוצה להמשיך. אני רציתי להביא את זה כי אני רוצה לחזור למצגת. אני רציתי להביא את זה כי מעניין בעיניי האופן שבו קודם כל צבי מדבר על על למה זה טוב לעבוד במקום לא מרכזי בפריפריה כאילו שבה יש אפשר אין יותר מדי תשומת לב על מה שאתה עושה ויש אפשרות להיות יותר מקורי ולקחת יותר זמן ולהתעמק בדברים. והדבר השני זה האופן שמקורות ההשראה שהם גם, שהם אפשר להגיד באופן כללי מהלבנט או מהמקומות שהמזרח נפגש עם המערב, שזה גם גיאומטריה ערבסקות או גיאומטריה ערבית וגם וגם מהמסורת היהודית וגם מההריסות של של הכפרים הערבים בישראל. אוקיי, אז אני רוצה לדבר על ארבעה בניינים של צבי, שניים מישראל ושניים בגרמניה, והראשון בהם הוא בית הספירלה ברמת גן. תרגיש חופשי להתערב ולתקן אותי או להגיד. אז כאן רואים שני מבנה מגורים ששניהם בהפרש של 20 שנה בערך, את שניהם צבי תכנן ובנה, שהם עומדים אחד מול השני ברמת גן. לא רואים. מה? לעבור למצגת. אוקיי, רואים? כן, עכשיו רואים. אוקיי, אז אלה שני מבנים שנבנו בהפרש של 20 שנה בערך על ידי צבי, שניצבים זה מול זה ברמת גן. חוץ מזה שהם שניים מהבניינים לדעתי המדהימים ביותר בישראל, הם גם מראים איזושהי, הם מראים את התהליך בעצם, איזשהו תהליך שהארכיטקטורה של צבי עברה. הם שניהם אפשר להגיד שהם יוצרים, יוצרי טופוגרפיה באיזשהו אופן. הבית משמאל, הבית הזה, בית דובינר, ממש ממשיך ומגדיל את הגבעה שעליה הוא נמצא, והבית מימין, בית הספירלה שעליו אני רוצה יותר לדבר, הוא יוצר בעצמו איזושהי התנשאות או איזושהי גבעה. והם למותר לציין, הם שניהם מאוד מאוד בולטים ביחס לשיכונים מסביב. אבל המעבר שאפשר לראות אותו, ואני אראה רגע את זה בית דובינר, בימים הראשונים שלו אני חושבת, וזה מהפנים של בית דובינר, זה אלה המעברים בעצם בתוך בין היחידות של הבניין, זאת אומרת כל החדרי מדרגות והמעברים הם חשופים בעצם. שנייה, תכף נגיד את זה. אז בעצם הדבר הראשון שאפשר להגיד שהמעבר הוא מהגיאומטריה הזאת שדיברנו עליה, המודולרית הזאת,
לאיזושהי גיאומטריה שהיא יותר אורגנית או יותר אולי אפילו קוסמית. אפשר להראות כמה תמונות, לא? כן, אני רוצה שתדבר על הסרטוטים, אם אתה יכול להסביר מה רואים בהם. רואים תוכניות של בית הספירלה, אני שם באות C, ובית דובינר באות A. הם מאוד קרובים אחד לשני, והכניסות לשני הבניינים, הם על אותו ציר. זה מקרה די מיוחד שיכולתי לבנות שני בניינים אחד מול השני בהפרש של כמה שנים. אבל שניהם מבוססים על אותו עיקרון שהחומר יוצר חצר פנימית. שיש, לפני שנכנסים לדירות אפשר להיכנס לתוך הבית. גם בית הספירלה וגם בית דובינר מאופיין על ידי זה שהחומר עוטף אדם ולא אדם עוטף את החומר. טל, אם את יכולה לחזור, אנחנו לא שמענו, אם את יכולה לחזור, אני הצלחתי לקלוט חלק מהעניין שזה אותו ציר, שזה די נדיר, שזה שני מבנים על אותו ציר ועל החצר הפנימית, אבל אם את יכולה לחזור, כי מאוד קשה לשמוע ולהבין. כן, מה שצבי אמר זה שאלה שני בניינים שהם מוצבים אחד מול השני, והדבר אחד שמשותף להם זה שהם שניהם בעצם סובבים סביב חצר, או כשאתה נכנס, אתה נכנס קודם לחלל פנימי. ואני לא יכולה לחזור אחרי התיאור המדויק שלו, אבל שניהם דומים בזה שהם מהווים סביבה שעוטפת את הבן אדם ולא, או בניין שעוטף את הבן אדם ולא ההפך, שהבן אדם עוטף את הבניין. כן, אפשר להגיד שגם בבניינים האחרים שדיברת קודם, האדם הוא המרכז ובאמת כל המבנה, האדם, החברה, כמו בבית ספר, החשוב הוא שזה יעטוף את האדם ולא להפך, אם לזה הוא יתכוון. זה דבר פיזי יותר, זה לא כל כך קונספטואלי, זה פשוט פיזית, זאת סביבה, ואנחנו תכף נראה את זה בבית הספירלה, שפשוט, זאת אומרת, את פשוט נכנסת לתוך המבנה, את קודם כל נכנסת לתוך המבנה, ואחרי זה נכנסת לתוך הדירה. אוקיי. אהה, הנה. וואו, איזה יופי. זה הסרטוט של בית הספירלה? כן, זה הקונסטרוקציה. וואו. זה החוכמה של זה החוכמה כאילו של הבניין. מה שמדהים בבניין הזה שיש לו סדר שהוא באמת הדבר הזה המתמטי והמדויק הזה הוא בעצם מכוסה או מוסווה על ידי איזו חזות מאוד פרועה ותכף אנחנו נגיע אליה. אוקיי. התוכנית הזאת, אתה סרטטת אותה ביד את התוכנית בשעתו? היא שואלת אם סרטטת אותה ביד. אז בשעתו את התוכנית. לא, לא, זה לא כזה חשוב. לי זה חשוב. חלק, כן, חלק, כן. אוקיי. מה שחשוב נראה לי יותר זה שהוא ממש בנה את הבניין ביד כמעט, ותכף נדבר על זה. יותר רציתי להגיע. אוקיי, אז תכף נגיע לזה. אז כאן רואים את הבניין מבחוץ, ובאמת זה די מדהים עד כמה, זאת אומרת, מצד אחד חשים במבנה או בסדר המתמטי הזה, ומצד שני החזות שלו היא גם בחומרים, הטיח, האבן,
ששכחתי איך קוראים לה, האדומה הזאת שאפשר לראות אותה בכל מיני מסעדות, חומרים יחסים, חומרים מקומיים וזולים יחסית, והפח הגלי הזה כמובן, שמשדרים איזה הראיות או איזה כאוס כזה, וזה איזה מין דינמיקה כזאת מאוד מעניינת, של שני הדברים שהם, שאולי יש מתח ביניהם אפילו, בין התשתית המושלמת כמעט, והכסות הכאוטית הזאת. אדם חכם לא צריך כל הזמן להראות את החוכמה שלו, אז אפשר לחסות על זה. בעניין שהוא ביסודו מאוד חכם, גיאומטרי, אפשר להתייחס אליו כיצירה ולתת לו חיים נוספים, לא רק להראות את החוכמה שלו. אבל אתה השארת אותו בכוונה לא גמור? הוא גמור, הוא רק נראה לא גמור. כשנפלו טילים על רמת גן, כן. אז הצוות שבא לבדוק אם משהו קרה, שמענו שמדווח למפקדה שהם מול הבניין, שזה lost case, אי אפשר לתקן אותו, למרות ששום דבר לא קרה. שמעתם את זה, עידית? לא כל כך, אני רואה שנהנית, אז תשתפי אותנו. וגם שואלים פה מה מקור ההשראה למבנה הספירלה, זו שאלה. אוקיי, תכף על ההשראה, אבל רק אני אגיד ש... אני שאלתי צבי אם הוא לא גמור, אם הוא בכוונה לא גמר אותו, וצבי אמר שהוא גמור, רק שהוא נראה ככה לא גמור, ושכשנפלו טילים על רמת גן במלחמת המפרץ, הצוות שבא לבדוק, האינספקשן, אמרו שזה חסר תקנה, שבית נהרס ללא... חשבו שזה כתוצאה מהטילים המבנה? כן. אני אהבתי מה שצבי אמר קודם, שלא צריך שהחוכמה תמונה בתוך התכנון הפנימי, והוא לא חייב לחשוף אותו, אם הבנתי נכון שזה מה שהוא התכוון, שהחוכמה תמונה בתכנון שם, של המבנה הזה. כן. שלא חייבים להראות את החוכמה של התוכנית. אבל יש שם עוד כל מיני, זאת אומרת, זה לא רק להסתיר את החוכמה, אלא יש משהו בחזות הזאת שהוא, איך אני אגיד אותו, שהוא אלמנט משמעותי. זאת אומרת, זה לא... הבניין, אני רק אסביר, הוא בנוי כמו, בעצם כמו איזה גרם מדרגות גדול. שכאילו כל מדרגה היא דירה אחת, והדירות הן מוסטות כל פעם בזווית, כך שנוצר מפתח שמאפשר לדירה התחתונה איזושהי מין טרסה או איזו מרפסת כזאת. זאת אומרת, זה כאילו דחסו כפר לצורה ניצבת, כן? או באמת... גם פה יש קשר לבנייה הוורניקולה המקומית הים תיכונית, כן, של עם טרסות, ועם, רק שהיא כאילו נדחסה לתוך הספירלה הזאת, כמו איזה רחוב שעולה למעלה במקום, או מתפתל, אבל כלפי מעלה במקום ללכת ישר. האמת, אתה יכול להעביר את התמונה פשוט שאתה לוחץ על זה, ואז אתה יכול לשלוט על התמונה. זה מצד הכניסה. זאת הכניסה לבניין. וגרים שם אנשים? גרו שם אנשים?
הנה, ליאת אמרה שהיא מכירה מישהי שגרה שם. כי נראה לי מפה, אם אני יכולה להגיד לך מתל אביב, מחלון ביתי, שאתה ממש התאהבת בצורה, וזה מה שהיה, כי הצורה פה, המבנה היצירתי, אבל יש פה, את יודעת, אני לא אדריכלית, אבל בטח הפונקציה הייתה מאוד חשובה גם. אפשר להגיד שזה, החומרים הם, זה בטון, בטון מזוין, וטיח, איך קוראים לאבן האדומה הזאת? חמרה. לא, לא. זה לא חמרה. לא, מי שכתבה פה שזה מזכיר לחמרה, כן. והפח הגלי הזה שכאילו ממשיך את הטרסות. מתוקי. זהו, על זה רציתי להתעכב, כי אחד הדברים ש... כמה דברים רציתי לשאול. קודם כל... הקורקר, תודה נורית. קורקר, אבן הקורקר. מאוד מקומית. זה לא קורקר, יש לזה... זה לא קורקר? לא, לא. אוקיי, סליחה, ניסינו. צפחה, אני חושב, צפחה. צפחה. כן, צפחה. בכל אופן, זה צבי, נכון? בעת הבנייה, ובאמת מה שמאפיין, אני לא יודעת לגבי הבניינים האחרים, אבל אני יודעת שבבניין הזה הוא פיזיקלי בנה והכניס, זאת אומרת בעצם זה כמעט פסל עבודה, כי יש שם חתיכות מראות שהן בתוך ה... פרוסדורים, יש את הכיסוי הזה של האבנים, יש יציקות של בטון שרואים באחת ה... אתה רוצה להגיד משהו על זה? על העובדה שעבדת שם? זה תמיד עושה את זה? הקבלן לא כל כך אהב את זה. זה ברור. אבל אי אפשר היה לעשות מה שרציתי בלי התערבות שלי. אבל הקבלן רצה באמת משהו אחר. אוקיי, בוא נמשיך. זה המראות שאת הזכרת. שהזכירו לי, האמת, הזכיר לי קצת את ברוס גוף הבניין הזה. נכון. אבל בכל מקרה זה סוג של, וזה דבר ש... רציתי יותר מאוחר, אבל אפשר גם עכשיו לשאול אותך על ה... בעצם אם מסתכלים על דובינר ועל על המעבר הזה מהגיאומטריה הזאת לגיאומטריה הזאת, אז זה בעצם שני קצוות של, של שקיימים בגיאומטריה, זאת אומרת, הגיאומטריה מצד אחד רציונלית, היא קשורה רציונליות משתמשת בגיאומטריה, ומצד שני היא גם... היא מכתיבה, מבנים בטבע, יש בהם גיאומטריה וגם מבנים או תופעות קוסמיות יש להם היגיון של גיאומטריה. ורציתי לשאול אותך, ויש זרם שלם במודרניזם מתייחס להיבט המיסטי של גיאומטריה, כמו שטיינר, אם אני לא טועה, רודולף שטיינר, אנתרופוזופי, או גם קיסלר, אני חושבת, וגם, מה שרציתי לשאול אותך זה אם, אחד, אם אתה מתחבר להגדרות האלה, או למסורת הזאת, ומה אתה יותר, רציונליסט או מיסטיקן? לא עושה ולא עושה. ידעתי שזה מה שתגיד. לא, גיאומטריה לבניין זה כבר פרנק לוג'רייט אמר, זה כמו פיגום שבסופו של דבר מורדים. זאת אומרת, הפיגום, בלי פיגום אי אפשר לבנות בניין, אבל לא חייבים להשאיר אותו. אותו דבר עם גיאומטריה, הוא פיגום שעליו בונים, אבל זה לא אומר שחייבים לראות אותו אחר כך. אוקיי. אבל ובין ה
טוב, לא חשוב, נמשיך הלאה. נחזור לזה. כאן רציתי לשאול אותך, כאן רואים אותך מצייר, זה משהו שנשאר על הבניין? לא, אני מצייר על מנת לשים על זה מראות. זה לא ציור, זה סימון על מנת לדעת איפה לשים את המראות שאחר כך נכנסות לתוך התקרת בטון. אוקיי. אבל אני לא יודע אם יש לך צילום של המראות. אלה מראות. זה בעצם נחש, הנחשים חוזרים אחרי זה גם בבית ספר בברלין, הנחשים האלה, נכון. ופה יש איזו הקבלה שאני לא יודעת מי אתה עשית אותה, בין המגדל המחורר ל... אתה רוצה להגיד על זה משהו? לא, פשוט מצאתי... שזה דומה. שזה דומה, כן. למרות שלא התכוונתי לזה. זאת אומרת, זה גם זה משהו מעניין, זאת אומרת, זה בניין שנראה קצת לא גמור או קצת הרוס, כן? מצד, או שהוא לא גמור או שהוא כבר נהרס, כמו שהמפקחים של במלחמת המפרץ חשבו. כן. ובכל מקרה, מה ש... זה אולי תגיד מילה על זה? אולי אני אגיד לפני זה ש בעיניי בית הספירלה הוא איזה מין מערבולת כזאת שכמו ששיטפון סוחף איתו כל מיני חומרים וכל מה שהוא פוגש בדרך, זה כמו איזה מין מערבולת כזאת של רוח שעולה למעלה ואיתה אתה בעצם ממריא לברלין. זה הבניין האחרון בישראל. גיל ברשטיין שעבד איתי, פעם עלינו על הגבעה והסתכלנו על הספירלה מלמעלה. הוא אמר, ובדיוק הגיע סופה מהים, היה עדיין אור על הספירלה, הוא אמר, אתה יודע, הספירלה נראית כאילו הסופה, אז אספה את כל הזבל של רמת גן, ועשתה מזה בניין. בדיוק. אז זה השואה יפה, מכיוון שזה כאילו יצירה אחת, מבנה אחת, למרות שהוא מורכב, אבל יש לו צורה, צורה מסוימת שאפשר לזהות אותה. אוקיי, אז בואו נעבור לברלין. כאמור, זה הבניין האחרון שבנית בישראל לפני שעברת לברלין, אחרי זה אולי נחזור לרשומים מזמן. אלה רשומים של הספירלה, כן. תוכניות. זה רציתי לשאול אותך, אולי לפני שאנחנו עוברים לברלין, מה, באיזה שלב ובאיזה יחס הסרטוטים באים לבניינים? או הציורים בעצם, כי אתה גם עושה ציורים. לא, אלה ניסיונות, אלה ניסיונות לשדך מוזות שיבואו ויגידו לי מה לעשות. המוזות אוהבות ציורים. אז זה לפני שאתה בונה, הציורים. לפני, נכון. לא אחרי. לא אחרי. אוקיי. לא, כי יש... זה גם מחבר לברלין. ממש בדקה אני אגיד שזה מן השנים האחרונות מיצב שצבי עשה בגלריה בברלין. איך קראו לזה? היה לזה שם? פינק ליידי. פינק ליידי, כן. כמו השם של התפוח. אבל הספירלה... אנחנו נחזור אליה שוב ושוב. בגלריה של ברק. בגלריה של השכן, הבן של השכן. זה עוד ציורים. ציורים או משהו? זה גם, זה הכל לפני? זה הכל לפני? זה הכל לפני שהבניין נבנה. אוקיי. ניסיונות לעצב חזית. אוקיי, אז אתם יכולים לראות, וזה, אני הורדתי,
הרבה רישומים, יש המון רישומים וציורים שקשורים בכל בניין. אוקיי, אז אני עוברת לברלין, לבית ספר היהודי. מה זה? תוכנית של בית ספר. אוקיי. רגע. הבית ספר היהודי על שם, הבית ספר היסודי היהודי בברלין על שם איינס גלינסקי נבנה אחרי 45 שנה אחרי השואה. זה היה הבניין הראשון של בית ספר יהודי בגרמניה אחרי השואה. והיה מכרז וצבי זכה בו ב-1991, אם אני לא טועה. וההצעה הייתה, ההצעה התחלתית הייתה לבניין בצורה של חמניה, שנהגה כמתנה לילדי ברלין, לדבריו של צבי. והוא נחנך ב-1995. ובעצם עם הזכייה במכרז, צבי עובר לברלין ופותח משרד. הבית ספר ממוקם בשרלוטנבורג על גבול של יער, והוא היום מאכלס כ-300 תלמידים, אני חושבת שיש בו מקום ל-400. אוקיי, על החמניה, זה מה שרציתי להראות, החמניה היא גם מוטיב, כמו הספירל, המוטיב שחוזר הרבה מאוד אצל צבי, ואני רציתי להראות שאותי זה הפתיע, שזה כבר מופיע בהרצאה מ-77, הוא כבר מדבר על חמניה ועל הבנייה שאז הייתה בעיצומה של רמות פולין, בהשראה של המבנה של, של הסדר של הזרעים של חמניה. מה זה? זה צורת חמניה, זה מבנה מתמטי, עם חתך זהב, מבנה שגודל בפרופורציות של חתך זהב. כל מבנה, כל הגרעינים של החמניה, הם גדלים בפרופורציות מסוימות שנקראות פרופורציות של זהב, של חתך זהב. Mm-hmm. אז זה הסרטון. אני אדלג על זה, רציתי לחבר את זה ל... אתה יודע למה. זה התוכנית של הבניין בברלין, של בניין בית הספר. אני רוצה להראות תמונה שלו ואחרי זה נחזור ל... אלה הכל תוכניות. אתה רוצה להגיד עליהם כמה מילים על התוכניות? לא. לא. רוצה להראות את הבניין ולהגיד מה בסוף יצא. זה המודל. נכון? וזה הבניין שוב, זה בניין זאת אומרת, הוחלט מההתחלה לא לבנות אותו כבניין אחד, אלא כאיזה מין רשת של בניינים, והם מחוברים ביניהם, האלמנט המרכזי הוא חמישה פלחים בעצם, או... לא יודעת איך לקרוא להם, שעשויים מבטון? מלבנים, מטיח, מחומרים פשוטים. וביניהם עוברים שבילים בצורה של נחש, כמו הנחש שראינו קודם בבית הספירלה, וכמו שרואים פה. אז זה הפלחים, זה מלמעלה, כן? זה הפלחים האלה, שהם... מסודרים גם כן באיזושהי סידור של ספירלה שהיא הפעם אופקית ולא ניצבת, אבל ספירלה. זאת אומרת, החמניה היא גם, יש בה קשר לספירלה, נכון? נכון. וביניהם עוברים, מחברים אותם נחשים, או שבילים כאלה של נחשים. פרוזדורים. פרוזדורים, אבל זה גם בחוץ, נכון? או שזה פנימי? כן. סגורים, פרוזדורים. פרוזדורים סגורים. עכשיו זה נראה... ככה זה נראה.
והם הם, הם, הם כולם מכוסים ב, במין פח גלי כזה, נכון? כן. שבילי הנחש האלה. בכל מקרה, כל הקומפלקס שבנוי גם הוא בעצם מסביב לאיזה חצר, למרות שהחצר יותר פתוחה מהחצר של בית הספירלה, הוא בעצם איזה מין מיני עיר כזאת, איזה, יש שם ממש כמו רחובות וכיכרות ואיזשהו סבך אורבני כזה של בשביל הילדים גם לשחק וגם להתחבא ו... בעצם איזשהו משהו שהוא, שהוא כמו איזו יחידה שלמה, יחידה עירונית שלמה אוטונומית בתוך העיר, כן? שאולי מתחרה בעיר או... זה עיר קטנה לילדים קטנים. כן. וגם עוד דבר שגם מאפיין לדעתי את הבניינים שלך בעיקר מבית הספירלה והלאה, שזה בין, שוב פעם, בין איזושהי סטרוקטורה מאוד מאוד ברורה לבין איזשהו מבוך. יש שם איזה מין לבירינט כזה. כן. הילדים מאוד אוהבים את הבית ספר, אבל מורים מתקשים למצוא את הילדים, כי תמיד יכולים להסתתר מאחורי פינה או מאחורי לאיזשהו מבנה. וצריך להגיד שזה מאוד מאוד לא גרמני, כן? זאת אומרת, אצל, אם, אם אני חושבת על זה עכשיו, שהגרמנים יש להם אובססיה של surveillance, כן? של לראות, של לפקח. זה יותר ים תיכוני. כן. אז לא חשבתי על זה. שזה אתגר גדול. ומה זה ים תיכוני? אני פספסתי, כי זה חשוב לנושא. מה את אומרת? אני רוצה להבין מה, אנחנו לא שמעתי במה זה ים תיכוני, בזה שזה מספר? במבוכיות של זה, בזה שאפשר להתחבא ולהסתבר, שאף פעם אי אפשר לדעת איפה כל הילדים נמצאים. שהקירות עוטפות את הילדים. גם זה. זה מוטיב חוזר. זה מוטיב חוזר. תמיד יש פנים, אפילו שזה חוץ. מיד יוצר חצרות ושבילים וקילדסקים וכיכרות קטנים. זאת אומרת, הבניין הוא כמו העיר. כן. הבניין הוא כמו העיר? כמו מיני עיר. אני מבינה שהוא כאילו מגונן על הילדים, גם כשזה בחוץ הוא מגונן עליהם, אני מבינה. נכון? זה מה שהוא התכוון, לא? גם. אפשר להגיד שכל הבניינים שלי הם ניסיון למתוח את החומר כמה שאפשר יותר על מנת לעטוף את אנשים, על מנת לעטוף את הבן אדם. זאת אומרת, החומר הוא מסביב לאדם ולא אדם או מסביב לחומר. כן. שזה בין... זה העיקרון. אם חושבים על, על, על בית ספר פרוסי, כן, אז, אז זה באמת איזשהו מודל הופכי לגמרי, כן, של, של בית ספר. שואלים אותנו פה כן. המיקום המדויק של המבנה. המבנה נמצא בשרלוטנבורג, בברלין. ברובע שרלוטנבורג זה במערב, מערב העיר, והוא בקצה של שרלוטנבורג, הוא ממש על הגבול של, של יער, שלדעתי עוד, עדיין קוראים לו גרונוולד, אם אני לא טועה. בכל אופן, ממש בקצה של יער, זאת אומרת, העניין שיש בו הרבה עצים, והוא גם הכתיב את ההחלטה, עד כמה שהבנתי, לבנות אותו בצורה שהוא נבנה. כלומר, כדי לא לעקור את העצים. יש בו 30 כיתות וחדרי משחק, ויש בו גם אולם גדול שיכול לשמש כבית כנסת עם עזרת נשים. טוב, אז אחר כך תעבירו לנו את שם בית הספר, כי אני רואה שהוא מעורר הרבה עניין, באמת הוא... הבית ספר על שם היינץ גלינסקי. זה הבית ספר יהודי... אחר כך נכתוב את זה, אוקיי.
הבית ספר היהודי, יש רק אחד, היסודי, לא, בעצם יש שניים. בית ספר היסודי היהודי, ששייך לקהילה היהודית. אוקיי. ומה שקרה, מה שמעניין שקרה, זה שבזמן הבנייה התגלתה מטאפורה נוספת או חדשה שלא חשבת עליה קודם, של ספר. לפחות כך. כן, כי אפשר לומר, אבל זה צריך לראות את המודל. כן, רגע. את המודל? המודל... הקטן הראשון? זהו, כן. אלה קירות שנושאות את הגגות, את התקרות. אז אפשר לראות שזה דומה לדפי ספר פתוח. אז המטאפורה של בית הספר עשוי כאילו מדפי ספר, המטאפורה הזאת היא באה לאחר שגמרנו כבר לבנות את ה... כמעט לגמרי את הבית ספר. כלומר, כשהחמניה עברה מישראל לברלין, היא הפכה לספר באיזשהו אופן. והמטאפורה של הספר, דפי הספר הפתוח, שימשו לבניית הבית... בית הבא, הבא אחרי זה, שתכף נדבר עליו. אבל מה שאפשר להגיד שרואים פה בצורה מובהקת ויותר ויותר, אני חושבת, ככל שהבתים יותר מאוחרים, בבניינים יותר מאוחרים, זה איך הארכיטקטורה הופכת לסקריפט, כן? לסיפור בעצם, לאיזשהו בלי להיות, וזה חשוב לי להגיד, ואני רוצה גם לנסות, אם יהיה לנו זמן לדבר עם צבי על זה, אבל כל המטאפורות או ההיבטים הסמליים של הבתים, הם אף פעם לא, הם באים מתוך הצורה ומתוך החומר ולא על חשבונו ולא כמו איזו אילוסטרציה, כמו שהרבה פעמים בארכיטקטורה אפשר לראות. ובאמת, יש איזה מין, זה איזשהו מין, זה כמו תסריט המבנים הללו. אני עוברת, כי אני רואה שהזמן רץ, אז אני עוברת למוזיאון הפלמ"ח, כי אנחנו עושים את זה כרונולוגית. ומוזיאון הפלמ"ח זה, מוזיאון הפלמ"ח זה מבנה שצבי כבר בנה כבר מברלין, אמנם היה לו משרד בתל אביב, בשיתוף עם ארכיטקט רפי סגל, והוא בעצם הפרויקט שנעשה אחרי הבית ספר, או אפילו במקביל. אחרי. אחרי, אוקיי. אז בית הפלמ"ח נמצא בתל אביב, ברמת אביב, צמוד לאוניברסיטה. זה היה פרויקט של ותיקי הפלמ"ח, שמימנו בעצם את התחרות הזאת ואת המוזיאון. מה שחשוב שזה הבניין מסביב, לא רק מסביב לאדם, אבל מסביב לעצים הצומחים על הגבעה, על השטח. העצים הקיימים הכתיבו לנו את צורת הבניין. וזה לא רק עצים, זאת אומרת, המיקום של המבנה, אני לא יודעת אם זה במקרה או לא, אבל הוא על חורבות כפר, שמה שנשאר ממנו היו העצים האלה, זאת אומרת, זה קבוצת עצים, אורן ואקליפטוס, שנשארו שם, והם בעצם המרכז של המבנה הזה. הנה אפשר לראות את זה פה. זה צורת לשמור על העצים. באיזה צורה? צורה די, די יקרה על מנת לשמור על העצים, על הקרקע של העצים, לא רק עצים, אלא קרקע של העצים, על מנת למנוע נפילות של השורשים של העצים. אופס, סליחה. פה אפשר לראות את התרשים שבעצם זה המרכז של המוזיאון, כן? זה חצר סגורה
מסביב לעצים האלה. זה שוב המודל, וסרטוט, וזה המוזיאון, כפי שהוא נראה. ברמת אביב. ברמת אביב. גם כאן יש איזשהו תעתוע בין הפנים לחוץ ובין הקירות הכניסה, אבל זה כאילו איזה מין מעטפת כזאת שכולה עוטפת את קבוצת עצים הזאת. והאבנים, האבנים החומות האלה, הם מהקריאה של ה... אבל זה הקורקר שמצאנו בחפירות. בחפירות שנעשו כדי לבנות את הבניין, שזה מה שרציתי לשאול אותך. אם הבנתי נכון, אני לא הייתי שם בפנים, כלומר, אני רק ראיתי אותו מבחוץ. בגלל שהמרכז הוא החורשה הזאת של העצים, או קבוצת עצים הזאת, אז החלל המרכזי של המוזיאון נבנה מתחת לקרקע. מה שבעצם הופך ל... מתחת לקרקע זה הסיפור של הפלמ"ח. ששם הם מציגים עכשיו, תכף אני אראה גם איך הם מציגים את הסיפור של... זה מתחת הקרקע, כי זה הסיפור של הפלמ"ח, אתה אמרת? לא, לא, מה שמוצג מתחת לקרקע זה התיעוד או ההדמיה של הפלמ"ח, אבל יותר חשוב מזה, זה שבעצם התהפכו היסטורית, יש איזה היפוך היסטורי של המצב, שהשרידים של הכפר הם למעלה והפלמ"ח הוא בעצם למטה. ואתה בהקשר הזה אמרת לי, או אולי, אני לא יודעת אם זה בהקשר הזה, אבל רציתי שתסביר, אמרת שמה שחשוב בארכיטקטורה זה מה שלא רואים. אתה יכול להסביר את זה בהקשר של המוזיאון הזה? גם לא רואים על בני אדם, הם חכמים או לא חכמים. לא רואים? לא רואים. רואים, רואים. לדעתי רואים. מי שיודע למצוא, אז מושג אבל... גיאומטריה לא חייבת להיות מוצגת בחוץ של הבניין, היא אחראית על החוכמה של הבניין. אותו דבר, מטאפורה, היא אחראית על החוכמה של הבניין, על הנפש של הבניין, אבל לא רואים אותה. זאת אומרת, בארכיטקטורה, האלמנטים שלא רואים הם לפעמים יותר חשובים מאשר אלמנטים שרואים אותם. בסך הכל, בכל בניין טוב, מה שלא רואים אחראי על מה שרואים. זה חשוב לזכור. זאת נקודה חשובה. מה, את יכולה לחזור עליה בבניין טוב, מה שלא רואים, זה? מה? הוא אחראי? כן. מה שלא רואים הוא אחראי על מה שרואים בעצם. הוא מכתיב את מה שרואים. זאת אומרת, את הדבר החשוב... המחשבה לא נראית, אבל היא אחראית על מה שאנחנו רואים. אבל יותר מי שהיא לא נראית, היא צריכה לא לראות. זאת אומרת, אם רואים אותה, אז זה פחות טוב. זה מה שהוא אמר קודם, נכון. כן. וגם עוד דבר יש פה בבניין הזה שהוא שוב פעם קשור, וזה אולי, אני לא יודעת אם זה קשור לבניינים שאתה בונה בישראל, שהם כאילו רוצים להיות הר תמיד, ופה הוא ממש רוצה להיות רכס של הר, המוזיאון הזה. הוא כאילו הרי באזור מאוד שטוח. לא, שיפור. יש שם שיפורון, כן. אבל הוא בעצמו נראה כמו, כנראה יש פה איזה... זה ככה רואים אותו מרחוק, הוא ממש, הוא כמו איזה טופוגרפיה חדשה בשטח, הוא רוצה להיות הר. אתה חושב שזה מאפיין את הבתים בישראל יותר מאת הבתים מחוץ לישראל? שלך העניין הזה של ההר, או ש... לא חשבתי על זה שבניינים שלי דומים להר, אבל... נגיד... זה משהו טבעי יותר, כאילו. יכול להיות. אני חושבת גם רמות פולין, גם דובינר, גם בית הספירלה באיזשהו אופן,
גם בית הפלמח, הם כולם, הם, קודם כל הם, הם בונים טופוגרפיה, הם, הם בונים נוף מלאכותי, אבל גם הם, יש בהם איזה משהו שרוצה להיות הר לדעתי, אבל היה עוד משהו שרציתי, רציתי רק להראות את הקונטרסט בעיניי המדהים והכו ישראלי של איך המוזיאון נראה, איך השימוש במוזיאון נראה. זאת אומרת, זה, אני לא יודעת אם זה בחוץ או בפנים, אבל זה איזשהו חלל אדמה. זה מתחת לאדמה. זה מתחת לאדמה. אז זה החלל שמתחת לאדמה ש, של איזו הדמיה של סיפור הפלמח. יש פה שתי תמונות מה... אין איזה שום קשר לבניין עצמו. לא, אין, אבל זה השאלה. בישנה לב. כן. אוקיי, אבל בכל זאת זה מעניין הפער בין, בין התוכנית לבין השימוש, כן, או בין הפוטנציאל של המבנה לבין, וזה קורה הרבה פעמים בארכיטקטורה, והוא מעניין, המתח הזה בין, בין האספירציות לבין השימוש. ולפעמים יש דברים גם מאוד מפתיעים. אז אנחנו בריצה מגיעים למרכז הקהילה היהודית בדוסבורג, שזה הפרויקט השני בגרמניה שנעשה, והוא באמת קשור צורנית לבית ספר, לדעתי. והוא גם נעשה מיד לאחריו, כמו רואים שהוא ב-1996 מתחיל. ובעצם... כמו קאפיית. טל, בגלל שנשארו לנו 10 דקות בערך, בכל זאת אנחנו פתחנו ודיברנו על בעיית הבית, אז כן. נכון שזה כחוט השני עובר פה בכל הבתים שהוא בונה, אבל כן אם אפשר קצת להתייחס, כי יושב פה צבי הקר הגדול, אייקון בפני עצמו, בברלין, מדבר על בתים שהיו בבית הפלמח, ועכשיו בקהילה יהודית, כן. או בית ספר יהודי, מה... משהו על, על מושג הבית, אני ממש אשמח לשמור. תחברי את השאלה, מה השאלה? לא, אני יכול... מהו הבית בשבילו? הוא הבין, הוא יכול לענות. פעם שאלו אותי איפה השורשים שלי. כי עברתי מקומות, הייתי, נולדתי בקרקוב, שזה דיר ימי ביניים. בתור נער הייתי בסמרקנד, שזה גם ימי ביניים, עיר ימי ביניים. ובסך הכל אפשר להגיד שישראל היא גם כן חלק מהמדיטרנה. זאת אומרת, השאלה איפה השורשים שלי? כששואלים אותי איפה באמת השורשים שלי, אני עונה שהם תמיד בכיס שלי. זאת אומרת שאיפה שאני לא בונה, בכל זאת, המסורת שלי שעליה גדלתי, היא מתבטאת בבניינים שלי. אני לא עוזב את השורשים שלי. אני לא מצמיח שורשים חדשים, מכיוון שאני בונה עכשיו באיטליה או בדנמרק או בברלין. אז זה צורה אחרת אולי מאומנים אחרים שהיו רוצים להשתוות ולהצמיח שורשים חדשים בקרקע שהם נמצאים. לי אין כל כוונה להצמיח שורשים חדשים. כי השורשים שחיים בבית בישראל. כן, הם בסדר, הם מצמיחים דברים נוספים בקרקעות פוריות אחרות. אולי אפשר, אני חושבת, אפשר לדבר על איזשהו מקרה קונקרטי של... כן, לא, אבל ההשוואה, שאתה יכול להגיד, כי אתה בנית את בד אחד בשנות ה-60, שהוא בסיס צבאי של צה"ל,
ובנית לאחרונה, אחד הפרויקטים הגדולים של השנים האחרונות, היה בסיס צבאי גדול בהולנד. נכון. אולי... יש לך אותו? לא, אין לי אותו. כי לא, לא, לא הכנתי אותו. הקזרנה של, של המלכה ההולנדית. בכל אופן, אולי אתה יכול להגיד משהו על זה, על ה, אם, אם יש דמיון בין הדברים ומה ההבדל בין הדברים. זאת הייתה תחרות, זה פרויקט של קרוב ל-100 מיליון אירו. הפרויקט בהולנד. הפרויקט בהולנד. ובסך כל זה הייתה, התחרות הייתה שיחה, לא היה צריך להגיש תוכנית. אז שאלו אותי כל מיני שאלות, והמשפט שאמרתי כנראה בגללו זכיתי, אמרתי שאם החברה הדמוקרטית זקוקה למשטרה, לצבא ולמשטרה, ארכיטקט צריך לדעת איך לבטא את זה. זאת אומרת, שחברה דמוקרטית חייבת לתת ביטוי דמוקרטי לצבא ולמשטרה. והמשפט הזה הספיק בשביל לקבל פרויקט בקרוב ל-100 מיליון. אבל שלא נראה. אבל מבחינת הגישה שלך אל הדבר עצמו, יש הבדל בין זה שאתה עושה בסיס בהולנד ואת הבסיס של צה"ל? לא, זה צורה אחרת, אבל זה גם כן חצרות שעוטפות את החיילים או את השוטרים. זה מבוסס על אותו עיקרון. שהחומר הוא מסביב לאדם, לאדם בפנים. לא הכרחתי את החיילים לרוץ מסביב לבניינים במצפה רמון. הבניינים עוטפים אותם, יוצאים חצר, מין אואזיס, אותו דבר באמסטרדם. אדם הוא... אפשר להגיד שאדם הוא לא כל כך שונה במקום אחד בארץ או בהולנד. אז למה הצורה של להגן על האדם צריכה להיות שונה? שטויות. ואיך זה משתנה בדמוקרטיה ללא דמוקרטיה? מה הביטוי הדמוקרטי פה? הביטוי הדמוקרטי בזה שהאדם הוא יותר חשוב מהחומר. לא, אבל אתה אמרת דבר אחר, בהזדמנות אחרת צבי אמר שהדמוקרטיות בגלל שהם, וזה מעניין כי הפרויקט הזה בהולנד נגמר ב-2016, שזה היה בדיוק השנה שבה ברקסיט וטראמפ נבחר, ובעצם קרו מאז, היו כל מיני התקפות על הדמוקרטיה, אבל מה שהוא אמר אז, זה שדמוקרטיות צריכות, להבדיל ממשטרים טוטליטריים, דמוקרטיות צריכות להראות את המשטרה והצבא צריכים להיות חשופים יותר מאולמות קונצרטים ומוזיאונים. להבדיל ממדינות טוטליטריות שבהן יש מרתפי עינויים ומשטרה חשאית. אתה זוכר? נכון. אז עכשיו זה מובן לי, הדמוקרטיה צריכה להראות את עצמה. ולהראות, אבל זה משהו... את המנגנון שלה, את המנגנון בגלוי. את הכוח, את הכוח שלה. כן, רק במשטרים טוטליטריים לא יודעים איפה נמצאת המשטרה החשאית. זה מחוץ לתחום. במשטרה דמוקרטית, במשטר דמוקרטי זה צריך להיות גלוי, וזה מה שעשיתי בהולנד. טוב,
צריכים לסיים באמת. את רוצה לפתוח את זה? יש עוד כמה דקות. כן, היו כמה שאלות מעניינות. אז תפתחי את זה ואז נסכם. אז תצאי מהמצגת ואנחנו נראה את האנשים. הייתה שאלה של נורית. נורית, את יכולה לצאת מהמיוט על הבית ספר בגרמניה. איך הקהילה קיבלה את המבנה? האם הוא שמור? האם הוא מתורסק היטב? מן הסתם נראה לי בגרמניה כן. אבל יש פה שאלה כזאת. אלינור שאלה אם המטר בין האורגני והגיאומטרי הוא חלק מהתפיסה שלך ומהגישה שלך כאדריכל, כאוס מול סדר. פחות או יותר, אלינור? כן, תרגמתי אותך, כן. כן, ציינת שהגיאומטרי הוא החוכמה אצלך, אז תהיתי עם ה... בדרך כלל יש את המתח הזה בין האורגני לגיאומטרי אצלך, האם, מה התפקיד של האלמנטים האורגניים, אם התפקיד של הגיאומטרי הזה, החוכמה? והחיים עצמם. האורגני והחיים. שותפים, כן. בין המחשבה שהיא תוצאה של אדם עצמו, של המחשבה שלו, ובין הסביבה שהוא חי ומבטא אותה. זאת אומרת, שני האלמנטים האלה, הם יוצרים את הניגודים ואת ההשלמה, גם אצל אדם וגם בבניינים. יש עוד דבר של גיאומטריה שקראתי, פשוט שמישהו כתב עליך שהגיאומטריה היא כאילו היסוד היציב, זאת אומרת, אם החיים שלך היו עם ה... נדודים האלה של מלחמת העולם השנייה שמקרקוב לסיביר, לאוזבקיסטן, ואחרי זה לישראל, כל הנדודים האלה שהגיאומטריה היא איזשהו יסוד שהוא תמיד בעצם יציב, לא משנה איפה נמצאים. זה מישהו אחר אמר כן, מישהו כתב עליך בקטלוג של מוזיאון תל אביב. אבל אפשר להגיד ש... שהבניינים שלי רואים איפה אני בונה, זאת אומרת, זה מבטא את הסביבה, ורואים גם כן מאיפה אני בא. יש שני אלמנטים שיוצרים את, את הארכיטקטורה שלי. זאת אומרת, מאיפה אני בא ואיפה אני בונה. זה קובע את מה שאני עושה. כמובן, זה דורש קצת סרטוטים. קצת סרטוטים. בכל זאת, מעניין אותי... כן, נורית, תרימי את הראש, לא רואים אותך? מעניין אותי לדעת בכל זאת איך הקהילה של בית הספר בגרמניה, איך היא קיבלה את המבנה הזה. האם היא משתמשת בו כמתוכנן? האם היא נהנית מהכיוון הזה? כשהייתה לי הרצאה להסביר למורים את העקרונות של התכנון לבית ספר היהודי, נשאלו כמה שאלות. אבל בסופו של דבר שאלתי, האם ילדים נהנים? המורים אמרו, כן, ילדים נהנים, אבל אנחנו צריכים לרוץ הרבה מסדרים ארוכים. אמרתי, אני לא בניתי ל... בשבילכם, אני בניתי בשביל ילדים. הילדים מרוצים, המורים מתלוננים. כי גם קורה שהם לא יודעים איפה מתחבים הילדים. זאת הייתה המטרה שלך בעצם. נכון. להגן על הילד בפני המורים. אם הילדים נהנים, אז כנראה שזה בנוי נכון. אני רציתי לשאול אם הבניינים שבנית בגרמניה הם יותר מפורקים, הם בעצם בניינים שמפורקים את עצמם, או הם... לא. אין הבדל. אין הבדל. ובארץ יכולתי לעבוד בעצמי בספירלה, להדביק אבן ולהכניס מראות לתוך התקרות. באירופה זה
פחות מתקבל על הדעת. הייתה פה גם שאלה אם אתה ממשיך לסרטט את הסרטוטים שלך ביד או עברת למחשב? המשרד עובד על מחשבים. אני עושה סקיצות מכיוון שהיד לא חושבת ולפעמים עושה משהו שהמוח לא היה עושה. הסקיצות, החשיבות של סקיצות שהם מונחים על ידי יד ולא על ידי מחשבה. ולכן יכול לקרוא משהו שבסקיצה קיים, מתבטא משהו שמחשבה לא הייתה יכולה לגלות. אז למרות שמחשבים זה חלק הניכר, ניכר של העבודה, הסקיצה יש לה מקום בלעורר את המוח, ולעשות דבר שהמוח לא מופתע. אנחנו צריכים לסיים, אני רציתי, שוב אני חווה מה שאני חווה הרבה בבית לאמנות ישראלית, שיש מפגש עם יוצר, אז כל התיאורטים והתיאוריות והמרצים הנפלאים שיש לנו, אין כמו להיכנס למוחו של יוצר, ואני רציתי לאחל לך שתמשיך ליצור ולסרטט, שהמוח שלך יוביל אותך לכל הסקיצות הכי טובות שאתה יכול. הייתה לנו פה דוגמה באמת לאדריכל שהוא קודם כל אומני מאוד ותפיסת אדם מאוד, שהאדם חשובה לו, ואני באמת זכות גדולה שאתה בבית לאומנות ישראלית, ואני מודה לך ואני מודה גם לך טל, ואני מודה לכם תלמידים, והיה ממש מרתק, מרתק, הסרטוטים שלך היו כל כך, הצילומים האלו והחומרים היו כל כך מרתקים, זה בשבילי הייתה חוויה גדולה, ואני מקווה שגם בשבילכם לגלות אותך באמת את כל מה שעומד בתוך השורשים של המבנה, שלא נדבר על המשפט שבשבילי מסכם את כל הקורס הזה, שבאמת השורשים הם בבית. לא משנה איפה אנחנו, אנחנו לוקחים איתנו את השורשים. אז תודה רבה. תודה. תודה לך. תודה. תודה.